כבר היו המון אדם שרים. שאלתי מה זה קורה פה, ואחד מהם ענה לי, זהו כנס של אנשים מאושרים. אמרתי לו שזה לא יכול להיות, אין חיה כזאת ובטח לא כאן במאה ה-20. שזה קורה לי, אולי אולי שתיתי יותר מדי, אולי אני שם עוזר בזה, זה פשוט נדמה לי. Yeah.